אוקיי, לפעמים בן אדם מגיע לסיטואציה שבה טוב לו במקום אחד, וטוב לו גם במקום אחר. אבל, למזלו הגרוע, כשהוא נמצא, לדוגמה, נגיד בן אדם, טוב, העבודה מעניינת אותו, וגם החופש וגם הסוף שבוע מעניין אותו, החופשה מעניינת אותו. עכשיו, אם בן אדם הוא בריא בנפשו, הוא נחשב בריא בנפשו, אז בסוף שבוע הוא נהנה מסוף שבוע. בעבודה, הוא נהנה מעבודה. אבל אם הוא לא בריא בנפשו, אז בעבודה הוא מקטר, למה הוא לא בסוף שבוע, בסוף שבוע הוא בא משלום, אני רוצה בעבודה. עכשיו, השאלה היא, מה עושים? זה הבנו את הסיפור. כן, זה הגדרה שהגדרת פה זה משהו. נכון. יש, לא, יש, מצ... יש שני מצבים נתונים. עבודה, סוף שבוע. סוף שבוע יש לו יתרונות וחסרונות, בעבודה יש יתרונות וחסרונות. עכשיו, יש בן אדם שאומר, אני לא אכפת לי איפה אני נמצא, אני נהנה מהיתרונות. אם אני בעבודה, אני אסתכל על היתרונות, אם אני בסוף שבוע, אסתכל על היתרונות של סוף שבוע. השכל אמר שזה בלתי אפשרי. ויש בן אדם אחר, אוקיי, אני שמח מאוד. ויש בן אדם אחר שאומר, השכל שלך כרגע אמר שזה בלתי אפשרי. השכל שלי כרגע. אוקיי, עכשיו, השכל שלי אומר לך את זה, עכשיו. לא, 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 לא. אז עכשיו אני מדבר על זה. לא, כי... אבל עכשיו אני מדבר על זה. זה בדיוק מה שאני מדבר עכשיו. אוקיי. ויש בן אדם אחר שאומר, לא, כשאני בעבודה, הוא לא אומר את זה. הוא לא עובדתי, כשהוא בעבודה, רע לו מזה שהוא בעבודה, שהוא לא בחופש, ושהוא בחופש, רע לו... יפה, עוד יפה. עכשיו, השאלה מה עושים זה ומה זה נובע. אז התשובה היא כזאת. נכון, זאת השאלה? יפה. במקום ליהנות משני עולמות, הוא סובל בשני עולמות. פה הוא סובל שהוא לא שם, שם הוא סובל שהוא לא פה. מה עושים? תשובה כזאת. אם בן אדם, מנקודת המוצא שלו, רוצה להרגיש שלמות, שהוא מלכתחילה בא לכדור הארץ, הוא אומר, אני רוצה שהכל יהיה כרצוני, רוצה להרגיש רק טוב, לא מוכן להתפשר על כלום, רוצה שהכל יהיה פרפקט איך שאני רוצה, אז לא משנה מה תיתן לו, תמיד יראה את החיסרון. אם הוא בעבודה ירצה את הבית, בבית רוצה את העבודה, בים רוצה פה, פה רוצה אחרי, תמיד. לעומת זאת, אם בן אדם בתפיסה המרכזית שלו, מלכתחילה אומר, אני לא מצפה פה להרגיש למות. אני מלכתחילה יודע שלא משנה מה אני אעשה, יהיה לו איזה חיסרון. אז במילה, בא לו משהו, הוא אומר, אוקיי, יש חיסרון יתרון. נהנה מהיתרון, וגם רואה את החיסרון, לא מתכחש, אבל נהנה מהיתרון. ובמקום אחר נהנה מהיתרון. זאת אומרת שהסיבה שהבן אדם בעצם לא מצליח ליהנות מיתרונות יחסיים היא בגלל שהוא מצפה ליתרון מוחלט. בן אדם שאומר, אני רוצה שלמות מוחלטת, אחרי הוא לא נהנה מהיחסים. עכשיו, אם בן אדם אומר, רגע, אבל אני רוצה שלמות מוחלטת, אני רוצה רק יתרון. נגיד שבן אדם נגיד, אוקיי, הבנתי שהסיבה שאני לא נהנה פה ולא נהנה פה, כי אני תמיד רוצה 100% ואני לא מוכן להסתפק לפחות מ-100%. עכשיו, יש מישהו שאמר, רגע, אבל יש אנשים שכמה צריכים ליהנות פה ופה. אבל הם לא באמת מצפים ל-100%, כי הם לא באמת שמחים בזה. הם כאילו, בסדר פה, בסדר פה, אבל הם זורמים כזה, הם לא באמת מאושרים. הם פשוט מדחיקים את החסרונות פה. עכשיו, אם בן אדם אומר, רגע אחד, אם אני רוצה את היתרונות פה ואת היתרונות פה, אז מה אני אומר לו? אל תרצה מוחלט. הוא אומר, רגע, אבל אני כן רוצה מוחלט. מה אני עושה אם יש אני רוצה להיות מאושר באופן מוחלט? תשובה, אתה רוצה מאושר באופן מוחלט, תבין שאין איזה שהוא, קודם כל תנתק ניתוק זיקה בין מה שקורה לך לבין האושר שלך. כל הרעיון של אושר מוחלט הוא בכלל תלוי במה שקורה לך בתוך המוח, בכמה אתה אמיתי עם עצמך, בכמה אתה מבין את עצמך, ואם אתה מספיק אמיתי עם עצמך, אתה בסופו של דבר לא מבדיל מדבר ליפוחו, ואין שום חיסרון, אתה מאושר באופן מוחלט. אבל אם אתה לא הולך לכיוון הפנימי, בחיצוני אין מוחלט. ואם אתה תחפש את המוחלט בחיצוני, אתה תדפק תמיד. זאת אומרת, אם אתה אומר לעצמך, אני ארגיש טוב, אם אני רוצה להרגיש מאושר ב-100%, רק מבפנים, אני לא מחפש יותר דברים שעשו אותי מאושרים ב-100%. כי הגדרה, אני לא מחפש שום דבר שעשו אותי מאושר ב-100%. עכשיו, אם... אז ומה אם זה שאני כן רוצה להיות מאושר ב-100%? תשובה, נשים את זה מבפנים. איך? אני אלמד, להתבונן במה שאנחנו מסבירים פה עד שתהיה מאושר ב-100%. אבל בחיצוני אתה לא מחפש. כי אם אתה תלך החוצה ותגיד אני רוצה להיות מאושר ב-100%, מובטח לך שגם ה-50% שאתה יכול להיות גם אין לו תהנה. הבנו? כן. אני קפץ לי, אולי זה תקופת עשו לי דרך, קפץ לי ישר, אני אומר, כאילו, אוקיי. אם אני סובל בעבודה, נראה לי שמחויב שאני בחופש. למה? נכון, אבל מה דיברנו קודם על בן אדם? שהוא שוכח, כשיש לו את זה הוא שוכח את זה, כשיש לו את זה הוא שוכח את ההפך.
אם בן אדם מראש, כל פעם שהוא היה סובל, הוא היה זוכר גם כן כמה טוב נגרם לו מזה שהוא סובל, הוא אומר, רגע, על כל פעם שאני סובל, זה הופך אותי למורשר כשאין לי את הבעיה. נכון. אז הוא לא היה סובל. אבל אז הוא גם לא היה שמח כשהיה לו את הפתרון. נכון. לכן מה קורה? כשהוא סובל, הוא שוכח שהוא ייהנה מזה אחר כך, וכשהוא נהנה, הוא שכח שהוא סובל. באופן יחסי, כי באופן יחסי הוא כן זוכר, כי אם הוא לא זוכר, הוא לא סובל. אבל אם, אוקיי, אבל אם בן אדם, דוגמה, לא נהנה, לא בעבודה ולא בחופש, אם כל פעם שקורה לך דבר רע, אתה תזכור כמה טוב יוצא לך מזה, אתה יותר לא תרגיש לא טוב ולא רע. ואם כל פעם שקורה לך דבר טוב, אתה תזכור כמה רע הולך לצאת לך מזה, אתה לא יהיה לך לא טוב ולא רע, אותו דבר. כי אתה נותן שני נכון, זו הבנה קשה. זאת ההבנה הכי קלה שיש, היא לא דורשת שום מאמץ. וזה מאוד מדויק. וזה מאוד מאוד מדויק. זה קשה, זה קשה להבין את זה. קשה לך כרגע. לי, רק לי, רק לי. כרגע. כרגע. יפה, עדיין. עד כה. באופן יחסי.